תגידי למצלמה בבקשה, מהו השם שלך ושם משפחתך? שמי יהודית יעקובוביץ', אני אענה לכן כל מה שתשאלו. שמות הורייך? הוריי פייגה אימא ויעקב אבא. תאריך הלידה שלך בבקשה? 31, ראשון למאי. מקום הלידה? ארץ ועיר. פולניה. עיר? מה? מה העיר שבה נולדת? פונטוסק. מקום המגורים שלך עד למלחמה? בפולניה. בפונטוסק. פונטוסק. מטרת התיעוד שלנו כאן זה הנצחה, זיכרון, שיהיה לך, שיהיה תיעוד לדורות הבאים, לילדים, לנכדים, למשפחה. המטרה היא גם היסטורית, גם שישאר זיכרון לעד, אבל גם אישית. ואת יכולה בבקשה להתחיל לספר, תספרי לנו קודם כל על מקום הולדתך, מה שאת זוכרת, כל מה שאת זוכרת מן הילדות, נתחיל בתקופה של הילדות, בסדר? מילדות אני לא זוכרת הרבה, אני רק יודעת שהייתי צריכה להתחיל ללכת בספטמבר לבית ספר, כי התחילו אז בגיל 7, כן, ואני ילידת מאי, אז הייתי כבר ב7.5, והגרמנים נכנסו ב39 לפונטוסק, לפולניה, וכבשו, וזה היה ספטמבר, הייתי צריכה להתחיל לבית ספר, עוד לא התחלתי. אבל הם אספו את כל היהודים מהעיר שלנו לגינה גדולה, ואמרו לנו לשיר להם את הכל הזהב וזה, עזבנו את הכל, הלכנו, הייתה לנו סבתא, אז אחותי הבכורה, היא החזיקה אותה, ושלא עברנו מספיק מהר לפי דעתם של הגרמנים, אז הם אמרו, תכף אנחנו נזרוק אותה, תזרקי אותה למים, בשביל מה לך לסחוף? וככה הגענו, ובאחד הימים, הלכנו ברגל ולנו בדרך אצל הגויים בכפרים. והגענו, איך הגענו לביאליסטוק, אני לא זוכרת, אספו אותנו ושמו בקרונות של בהמות, והגענו איכשהו לביאליסטוק. הגרמנים אספו אתכם? מה? הגרמנים אספו אתכם, שמו אתכם? אני חושבת שזה הרוסים היו, אז הגרמנים עוד לא הגיעו לביאליסטוק. איכשהו הגענו לביאליסטוק ושם היינו כמה זמן, ואחר כך הרוסים לקחו אותנו, כנראה שזה היה הסכם. איפה הייתם בביאליסטוק? בבית הכנסת, איפה היינו, עשו אותנו. ריכזו אתכם בתוך בית הכנסת המרכזי בביאליסטוק. כן, כמה זמן, כמה ימים, לא הרבה. ואחר כך המיסו אותנו על קרונות של בהמות, כן, ונסענו, הביאו אותנו. לאן, אף אחד לא ידע ומי עשה את זה, אבל הכי פעם סיפר לי שזה היה הסכם שהצבא הפולני ילך ללחם נגד הגרמנים עם הצבא הרוסי. אז כנראה רוסיה הרשתה לשלוח אליה אנשים. אנחנו הפליטים מפולניה, המון הגיעו לרוסיה. ושם פיזרו אותם לכל מיני מקומות. אנחנו היינו בגרוזיה, למשל, בקפקס, לכל מיני מקומות. אנחנו היינו בגרוזיה, הגענו, אז היינו כמה ימים במרתף, כמה משפחות יהודיות, ואצלנו אבא חלה. אז תכף לקחו אותו לבית חולים, ושמחנו שהוא יוכל לשכב במיטה ולא להתגלגל. ככה התגלגלנו 4 ילדים בתחנת רכבת. את היית צעירה במשפחה? אני הייתי השלישית. יש לי, אנחנו 3 אחיות ואח. וכולכם הייתם יחד במלחמה? כן, אבל שם אבי חלה ולקחו אותו, ו...
האמא נשארה ואנחנו נשארנו ככה בתחנת הרכבת, וכשהייתה מלחמה אז חיילים נסעו לקרב, לחזית ברוסיה, והם בתחנת הרכבת היה מסעדה, והחיילים נתנו להם שם לאכול, ואנחנו עמדנו ילדים וחיכינו שמה שהם השאירו, רצנו ורצינו לקחת את זה לאכול, ונתנו לנו להיכנס ולקחנו את זה, מה שהקצינים, החיילים השאירו. ואני אחר כך לאט לאט למי ש... לפני שאנחנו עוברים לשלב הזה של מה קרה איתך במלחמה, הייתי רוצה, זה מאוד חשוב לתיעוד וחשוב גם לילדים שיראו את זה, ומהניסיון שיש לי אני חושבת שאם היה לך, אם היית מעוניינת להרחיב קצת על שנות הילדות שלך בבית עוד לפני המלחמה, איך היה מראה העיירה, מה את זוכרת מהקשר שהיה לכם היהודים עם השכנים הפולנים, הדברים האלה הם חשובים. אם יש לך מה לומר. אצלנו היה בית דתי, זה אני יודעת. כן. אז קשר זה היה... כמה היהודים היו בעיירה, בעיר שנולדת בפונטוסקת? אין לך מושג בכלל, את לא זוכרת. מי היה... מה הייתה האוכלוסייה שם של היהודים? האוכלוסייה הייתה דתית ברובה? אני הכרתי רק דתית, אני בבית דתי. דתי, כשאת מתכוונת דתי, זה דתי חסידי, מודרני, מה? חסידי, כן, הסבא שלי, אני זוכרת את סבא, אבא לא היה מאותו עיר, שהוא היה איזה פקיד בבנק אפילו. אבא? סבא. סבא היה פקיד בבנק בפונטוסק. בפונטוסק. ואבא? ואבא היה בחור ישיבה שהתחתן ובא לגור יחד עם סבא וסבתא ועם אמא שלי. בבית, בדירה, ככה כמה דירות. אז גם אז ישבנו 4 ילדים עם ההורים בחדר. כן, וזה היה הבית של סבתא. כן. והיא הייתה כנראה הבת הלא נשואה עוד אחרונה, אז זה מה שהשאירו לה. כן. אז זאת אומרת שאתם כבר הדור השני שנולד באותו העיר, בפונטוסק. כן. כן, הבנתי. את רוצה עוד להוסיף דברים על הילדות שמעניין אותך שידעו הילדים שלך והנכדים? זה יכול להיות מעניין. הילדים כן, שהם התחתנו מאוד, שמחנו. איזה, לא, על הילדות שלך. איזה ילדות הייתה לך? איך היית מתארת את הילדות? לא זוכרת הרבה. את לא זוכרת הרבה מהילדות? לא. שיחקתם, היה נהר ליד... לא. העיירה, לא. מה את זוכרת על העיירה? אני לא זוכרת הרבה משם, לא זוכרת שהיו לי הרבה חברות או חברים, לא. אני רק יודעת שאחותי, יש הבדל בינינו שנתיים, והיא הספיקה ללכת גם לבית ספר וגם ללמוד ככה בבני, לא יודעת איך להגיד, בית יעקב, את יודעת שלמדו. בטח, כן. ואני לא הספקתי כל זה. כן. אני רק יודעת שאני הייתי הבת השלישית ואחריי נולד אח. ותמיד שמחנו עם אח, כי אחת לפניו נפטר אח, שהיינו 3 בנות ונולד בן. ואני הלכתי איתם לטייל עם הילד ולא נתנו לי, על זה אני יודעת, התווכחתי שיתנו להוביל לי את העגלה. וזה דבר כזה לא ייתנו לבת שלישית להוביל את הבן. אז העריכו מאוד את הבנים, איזה קדיש, ואת יודעת, איזה אנשים דתיים. אז נתנו לי רק... הגברים הלכו תמיד עם מקל, כמו שרואים. זה היה אופנה כזו, אפילו דתיים ולא דתיים. ופה נדמה לי אלו שבאו מאיפה גם הגברים הולכים תמיד עם מטריה כזאת, בתור מקל. מזה, מאתיופיה? יכול להיות, את צודקת, כן. כן. כן, יכול להיות. הם כן. הולכים תמיד. אז זה מה שאת זוכרת, כן. זהו, ואין לי הרבה
לא זוכרת הרבה מילדות. בסדר. לא היו לי חוויות, לא לבית ספר, לא לבית יעקב, אז... לא הספקת. לא. וכשהגעתם, אז אנחנו נמצאים בגרוזיה, את אומרת, מלחמה. כן. ואבא חלב היה בבית החולים. חולים. אז היו חיים מאוד קשים, היינו בארבע ילדים וגרנו במרתף, שאלו שהגברים נשארו בריאים, אז איכשהו התחילו לעשות סוחרים, קנו סדינים, צבו, תפרו, משהו הסתדרו. אנחנו לא יכולנו, הילדים זה, ואמא רק, אני זוכרת תמיד את אמא, חוזרת על יד העיר שאנחנו גרנו בגרוזיה, היה עוד יערה. איך קראו לעיר בגרוזיה? זוכרת? איך קראו לעיר? חשורי. חשורי. כן, ושם היה עוד יישוב לא גדול של יהודים גרוזינים, הם היו מאוד נחמדים. ואמא הלכה תמיד לבקש לחם, פשוט מאוד לחם, אני זוכרת אותה. עם שק על הגף וחתיכות לחם הביאה משם. היהודים הגרוזינים הם היו נחמדים לפליטים. עזרו, נתנו, כל אחד נתן כמה שהיה לו לחם והיא הייתה חוזרת. והיא השאירה אותנו במקום כזה, חדר כזה, שלא יכולנו לנעול. הוא עמד בשורה איפה שהיו לולים. והגנבים באו לגנוב את הלולי, את התרנגולות מהלולים, אז הם חשבו שהחדר שלנו שייך גם כן ללולים. ולא היה איפה, אני זוכרת, ישנו על שולחן, וקשרנו חבל מהידית של הדלת לרגל של השולחן. וככה הם משכו אותנו, הם חשבו שזה לול, ורצו לגנוב. זה היה לנו. חיים קשים. כי אבא כבר היה חולה, והוא ביקש מאמא, בואי שבי על ידי, תרטיבי לי את השפתיים, כי כאן לא טיפלו שם, שם טיפלו ברוסים חיילים שהם חזרו מהקרב או זה, היה להם מי לטפל. בחולה הזה אף אחד לא ניגש, לא קיבל טיפול טוב. ומה הוא חלה? דלקת ריאות, אמרו. ומה קרה איתו? הוא מת ב-35 שנים. ואתם הייתם שם כל שנות המלחמה עד 45 בחשורי. חשורי. מה עשיתם שם במשך היום? את והאחים שלך ואימא. אימא אני מבינה שהביאה את האוכל ואת הלחם. כן, היא הסתובבה. אחותי הבכורה נסעה לתפליס, זה עיר הבירה של גרוזיה. כן. והיא קנתה שם טבק, טבק יותר, היא שמה על הגוף שלה. עד כמה היא הייתה? כבר גדולה, לא יודעת, 17, 16, משהו כזה. ולמדנו בבית לעשות סיגריות. ואנחנו עמדנו בתחנת רכבת, ושעברו לקרב, החיילים הרוסים, אנחנו מכרנו סיגרים. ולי אמרו שאני אלביש כובע, שאני אתחפש, שאני ישן כמו גבר, כמו ילד, שלא יחשבו שאני בת, שלא יתחילו איתי וזה. אז אמרו לי ללבוש כובע כזה, אם אתה יודעת, ברוסיה זה קר, עם אוזניים כאלה, על הזה. וככה הסתובבנו חצי לילה שם, ומכרנו סיגריות. את ואחותך הגדולה. אחותך. אחותי הביאה, והשנייה, אנחנו שלוש אחיות. שלושתכם מכרתם את הסיגריות. כן, לא, היא רק הביאה את הסחורה, את הטבק מתפליס. איך, מאיפה היה לה, שני דברים. א', מאיפה היה לה את הכסף לקנות את הטבק? וב', איך, זה בטח כמות גדולה, נכון? כמה היא הביאה? ברכבת היא נסעה? ברכבת היא נסעה. וככה היא הביאה את השקיות עם הטבק. על עצמה. ובאמת, האמא הייתה אומרת, אני מפחדת שיתפסו אותו וישיבו אותה. למה? למה שאסור היה? כי זה לא היה לגלי. לא היה לגלי.
ומאיפה באמת היה לה את האפשרות לקנות? שם בטפליסי, היא ידעה כנראה שאיפה ש... ועליה היא חזרה עם הטבק. היה לה כסף לקנות? כנראה שכן, האמא או האחות, לא יודעת, ניקו אצל מישהו, אני לא זוכרת. אני רק יודעת שלא היו לי נעליים. בקור הגדול הזה, בשלג, הלכת בלי נעליים? כן, אמרתי, רצו לשלוח אותי פעם לבית ספר, אז אמרתי שאין לי נעליים, איך אני אלך? וגם שם היינו ולא הלכנו לבית ספר. אז אני רק מתי שחזרנו ב-45, יותר קצת מאוחר, לגרמניה. התחלנו ללמוד, אבל 6 שנים לא למדנו בבית ספר. הייתי כבר גדולה. לא היה אפשרות למצוא מחברות, ספרים, נניח אחותך? לא הייתה אפשרות כזה. לא יודעת, ככה אמרו לי שאני אמרתי שאין לי נעליים, ואחי ואחותי עדיין לא למדו גם. לא, הגדולה הספיקה בבית ספר ללמוד בפולניה לפני שיצאנו. ואתם במשך היום הסתובבתם והייתם הולכים בתחנת הרכבת למכור סיגריות. ואימא? ואימא הייתה בבית גם כן, הביאה אותנו, לקחה אותנו. והילדים הרוסים היו רודפים אחרינו שהיינו עולים הביתה. למה? יהודים, הם פליטים, את לא יודעת. היו במקום עוד פליטים יהודים באותה עיר, כן? כן, אבל אנחנו היינו כבר בלי אבא, זה היה הבדל גדול. הרגשתם ש... איך יהודים התחילו, לא יודעת איך. יש קנו סדינים, והתחילו לצבוע ולתפור. ואנחנו לא יכולנו את זה לעשות. לא היה אבא. אז מה שהיא יכלה, היא נסעה לעיר הבירה, והיא קנתה טבק, ואנחנו למדנו לעשות את הסיגר, ומחרנו. ובכסף הזה קניתם קצת אוכל. אוכל, כן. ומה שהיה צריך. והאימא הלכה עוד לעיר קטנה ששם גרו היהודים הגרוזינים, ופשוט הלכה עם שק ואספה חתיכות לחם. והביאה לנו לאכול. ככה שרדתם את המלחמה. כן, אבל זה לא להשוות מה שבעלי עבד. שהיה כן. באושוויץ ויצא לשם לעבוד. בואי נחזור רגע. יש לך עוד דברים שהיית רוצה להוסיף על התקופה הזאת בחשורי? או שאת מרגישה ש... שאמרו לי של להתלבש כמו בן, כן. שלא יזהו אותי בתור בת. ושנמכור, ועוד אמא הייתה תמיד אומרת שהיא מפחדת שיעצרו אותה. את אחותי פעם עצרו והשיבו אותה לבית הסוהר שמכרנו סיגריות. והייתה כמה ימים בבית הסוהר. אסור היה למכור כי זה היה בלתי לגלי. כן. וישבה כמה ימים בבית הסוהר אחותך? כן, כמה ימים. את יודעת, היו... היא רצתה לברוח, היו גופייקות, את יודעת מה זה גופייקה? זה עשו בצמר כזה, מעיל כזה עבה, קר. אז היא רצתה לברוח, אז היא הוציאה את היד מהמעיל, והפעם אחת הוריד ממנה ונשאר עם זה ביד. וככה שחרר, ואותה היא לא מכרה סיגריות, כי פחדו שישיב אותה בבית סוהר. אבל אחותי הייתה, היא גדולה ממני בשנתיים, הייתה כמה ימים מבית הסוהר, שמכרה סיגריות. לא... ואיך היא השתחררה? הם שחררו אותה, זה היה בסוף, שחררו. אחרי כמה ימים. ובשנת 45, את זוכרת, מתי המלחמה הסתיימה באופן רשמי? במאי. במאי 45. את זוכרת משהו מהיום הזה? אני שמעתי איך שסברתי, לא יודעת איפה, על יד המשטרה שם בחשורי, ושמעתי, וזוכרת שנעצרתי ושמעתי שנגמרה המלחמה. אז נתנו כבר לכל הפליטים מפולניה שייצאו. שמעת ברדיו או ששמעת שאנשים מדברים? ברדיו.
את בשנת 4, במאי 45 היית בדיוק בת 11. את היית כבר, איך הרגשת באותו יום? כן, נעצרתי ושמעתי שהרי דיברו ברוסית ושמענו, ואת כל היהודים כבר שחררו אותם. מי שרצה, אם היו גברים במשפחה, אנחנו היינו צריכים לרדוף איפה אחותי, שאלה איפה קונים כרטיסים, איפה עושים את זה. כרטיסים לאן? מה? לאן רציתם כרטיסים? לצאת מגרוזיה. לאן? אז למחנות הקורים בגרמניה, ב-47. זה כבר ב-47, אבל ב-45 עד 47, מה עשיתם שם? שם השתדלנו לצאת, תכף אחרי המלחמה נתנו לצאת לפליטים, אז נסענו לגרמניה. זה עוד לא היה לגלי. למה נסעתם לגרמניה? את זוכרת? למה גרמניה ולא פולין, למשל? לא, שזה... לא לחזור הביתה, למשל? לא חשבת, לא עלה בדעתכם לחזור חזרה לעיר? לעיר, לא. אולי היו, אם היו גברים, אז ניסו, ושמענו שהיו פוגרומים אחרי זה. את זוכרת ששמעתם על הפוגרומים? כן, שהרגו את היהודים שהם חזרו וחיפשו, רצו לראות אם מישהו נשאר, או אם הבית נשאר, אבל הם תפסו את כל הבתים. והחלטתם לא לחזור לפולין, אלא הייתה החלטה לנסוע לגרמניה. זה כבר לקחו אותנו, כן. אנחנו הלכנו אחרי משפחה שהיה אבא שהוביל איפה לנסוע, איפה לעלות, אז הלכנו ככה, בגז שלא היה לנו הרבה, אז נסענו והביא אותנו למחנות, לווצלר, זה גרמניה. לווצלר, ושם הייתם... עד שאז כבר הסוכנות היהודית טיפלה בנו, ושם התחלנו, היינו שנתיים או שלוש, למדנו עברית. שם הייתם מ-45 עד 47? זאת אומרת, מיד שהסתיימה המלחמה, התארגנתם בתוך כדי השנה הזאת ונסעתם לגרמניה. ושם הייתם עד 47? בווצלר? אני כאן לארץ 49. ב-49, זאת אומרת, הייתם שם בין השנים 45 עד 49? כן. או יותר, או מ-46? שמשהו כמה, זה היה במאי, זה היה בגמירה המלחמה במאי. אז ב-49 עליתם לארץ, וכל השנים האלה הייתם במחנה בווצלר? כן, כמה שנים, שנתיים או שלוש, כן. והג'ון טיפל, קיבלנו אוכל מהם וזה, ושם התחלנו ללמוד עברית. שם הייתה פעם, המפגש הראשון שלך עם השפה העברית, כולכם הלכתם לבית ספר. כן, בשבילי זה היה השפה הראשונה, את א' בית הראשון. בכלל, כי את לא למדת גם בפולנית. לא. את זוכרת את התקופה הזאת? אתם הלכתם לבית ספר מסודר, מה את יכולה לספר לנו? כן, שם היה בית ספר מסודר, והיו כנראה מורים מהארץ באו. ואו שידעו, היו אומרים שהלוטפיקים, הלוטפה בליטפה, הם יודעים עברית יפה, והם לימדו אותנו, ולמדנו גם על מולדת, אני זוכרת שבאו מהר. וחילקו אתכם לכיתות, והלכתם לבית ספר, והיה לכם בגדים מסודרים ואוכל, זאת אומרת, זה היה, הרגשתם חיים מסודרים. יותר, בטח. קרנו בחדר קטן, אבל... כבר דאגו לג'ונט, ואחר כך שיצא שכולם העלו לארץ, אז העלו גם אותנו, אבל עוד לא, נסענו בדרכים, אני יודעת שפעם היינו מחוסים באוטו מסע שלא ישמעו אותנו בגבולות, זה לא לגלי עלינו. אז זה כבר, זה לא היה 49, זה 48. כן, זה היה דרך שככה אמרו 47. לנו, לא לבכות, לא לזה, לא לריש. אז 49, אוקיי, בסדר, אז אנחנו מדברים על שנים קצת אחרות, אם ככה. אנחנו הגענו כן, ב-49, זה מה שאני יודעת לפה. איך הגעתם, את זוכרת? כן, אני זוכרת את, את העונייה עם העצמאות. הגעתם עם עצמאות? כן, עם עוניית העצמאות. ועוד ירדנו במדרגות, אז עמדו למטה שתי גברים ואומרים,
תראי, יורדים מפה אנשים, וכל מיני שפות אפשר לשמוע, רק לא עברית. ואני כבר אז הבנתי שאמרתי, גם עברית אפשר לשמוע. הגעתם לחיפה. כן. הגעתם לחיפה. בשער העלייה היינו כמה זמן, ואחר כך גם כן התגלגלנו, היינו בפרדס חנה 3 שנים. היינו בפרדס חנה עד שקיבלנו דירה ולא היה כסף לי להשאיר, להכניס. 3 שנים בבית עולים. את יודעת, אז היה בית עולים, אוהלים וחדרים. מחנות שהאנגלים השאירו. ומה היה בשער העלייה? מה עשית, מה היה שם? אין שום דבר, אנחנו אכלנו שם מה שנתנו, לחם עם ריבה, הלכנו לחדר האוכל. ואני זוכרת כמה משפחות היינו, גרנו שם בחדר אחת שהתלבשנו מתחת לשמיכה, בנות, שהיו גברים, אנשים, משפחות ביחד. אבל 3 שנים עד שקיבלנו דירה, זאת אומרת, היינו צריכים כסף, לא יודעת מאיפה לקחו, לקבל את השיכון באולגה. ואז עברתם לאולגה. לאולגה, כן. וכבר באולגה התחלנו קצת לעבוד, אמא עבדה מה שיכלה לעשות, ואנחנו התחלנו ללמוד בבית ספר. איזה בית ספר למדת? איזה כיתה כשנכנסת? לא, כמה שהיינו, 3 שנים או 2.5 שנים, יש לי אפילו תעודה אחת או שתיים מבית ספר, מבצלר, מה שלמדתי. כן, ובארץ, כשהגעת לאולגה, לא נכנס לבית ספר? לא. באמת? היית צעירה? אז מה עשית? לא, זה כבר די מבוגרת, היא כבר גדולה, כבר חיפשתי עבודה להרוויח כסף. ואז מה עשית? לאן... פעם אחת התקבלתי לעבוד בבית הילד בפרדס חנה עם ילדים. עזרתי ככה וכבר חיפשתי. ועבדתי 2 שנים נדמה לי בתור גננת, לא מוסמכת. תמיד אהבתי ילדים ועברית כבר ידעתי. אז בבית עולים נתנו לי לעבוד עם ילדים פעמיים. אז מאולגה הייתי נוסעת לבית עולים, פרדס חנה. ושם עבדתי. עד שהתחתנתי, אז... מאז החיים התחילו קצת להיות נורמליים. אבל עד אז, אופ. כן. אנחנו הגענו לתקופה שאת אומרת, החיים התחילו להיות נורמליים ברגע שפגשת את בעלך. את רוצה לספר איך פגשת אותו? כן. הוא היה בודד ממש. אחת שהוא ככה הכיר משפחה אחת, ומשפחה שנייה גם כן הכירה אותי, וככה הכירו בינינו, לא חשוב איך שהכירו, אבל הוא היה בודד, הם היו 6 ילדים בבית, והוא נשאר יחיד פה בארץ. היה לו עוד אח, הוא נשאר בקנדה, נדמה לי. או באמריקה היה, והוא היה בודד, והכרנו והלכנו. וכשהתחתנו, אז גרנו ביחד עם 2 חדרים. אני ובעלי ואחי למד במדרשי התנועם בפרדס חנה, ואימי ביחד. לא, לא, גם לא היה כסף, הוא היה בודד, וגר באיזה מרתף. ונכנס איתנו, ומאז שאני התחתנתי, זה הזמן הכי נורמלי היה בשבילי לחיי משפחה. והיה בעל נהדר, ג'נטלמן. ועברתם, איפה גרתם? בתל אביב? לא, לא, באולגה. בשיכון אולגה אחרי החתונה, יחד עם אמא ואחי. אחי למד במדרשי התנועם ובא אלינו 2 חדרים קטנים.
אחר כך לאט לאט יצאנו, הוא קיבל את הפיצויים הראשונים, קנינו פריג'ידר. ואחר כך קנינו, עברנו לחדרה כבר, לגור לבד. לחדרה כבר גרנו עד שעברנו, עד שהוא נפטר, ואני עברתי לפה כי הבנות גרו כאן. כל השנים גרתם בחדרה. ואחר כך עברתם לכאן, כי הבנות שלך גרות ברעננה אחרי שהוא נפטר. וגידלת את הילדים בחדרה, אני מבינה שהבית הוא בית דתי היה. כן. כל השנים. כן, מסורת דתיים. דתיים. כן, בעלי אמר, אמי, מיוגמתי מבית איך שנהוג היה, אז היא אומרת, אם הוא היה מעשן, בעלי היה תמיד אומר, לי יש חשבון עם אלוהים, 5 שנים מחיי. הוא ישן בשבת, אז היא אומרת, אחי לומד במדרשי התנועם. איך הוא יישב על יד שולחן ביום שישי, והוא יבוא להשן, יישן, אז בעלי אמר, אני מוכן לוותר, לא להשן בשבת שאני אהיה אצלכם, זה כדאי. ככה התחתנו, והוא גם כן לא היה בודד, לא היה אף אחד. הוא נשאר יחיד מהמשפחה שלו? אחי. לא, יש לו אחים. ואח אחת נשאר בקנדה. כן. כן, והוא היה שם, ואח הזה בא לבקר בארץ, הוא ראה איזה חום פה יש, ואיזה חום, הוא לא יכול לצבול. הוא בא ונסע בחזרה, והוא נשאר פה. לבד, פה במקום הזה. ואז הוא מצא עבודה בשקם. בשקם, נכון. מאיפה את יודעת? את סיפרת קודם. כן. את אמרת לי קודם. כן, זה היה מקום, כן. בשקם. והיה לכם חיים נוחים, גידלתם את הילדות. כן, כן. זה כבר היה ש... אמנם אוטו הוא קנה שנולדה הבת השלישית. ויש לך היום, ויש לך 3 בנות. כל הבנות גרות ברעננה? כן, אחת גרה איתי. כאן? כן, היא לא נשואה. שתיים נשואות עם ילדים. אחת יש לה 4 בנות נשואות, והשנייה 3 ילדים. אז יש לך 7 נכדים, ברוך השם, וכמה נינים אמרת שיש לך? כן, 3 נינות ונין. ואת רואה אותם לעתים קרובות? שהבת, הבחורה גרה פה, אז כשהם באים, הבנות, אז הם מתראים, רק אתמול ראיתי את זה. כן. ככה, הנכדה, הבחורה, הקימה, אם שמעתם, יישוב חדש, היא ובעלה, התיישבו בסנסנה. כן, בטח. כן? אני מכירה, כן, כן. ליד ליד באר שבע, כן. בדרום. כן. הוא הקים שם, ובעלה עובד, רוני. מה השם שלהם? רוני לאימבר ורוני נופלמר. מפתח תקווה? כן. אני מכירה את ההורים שלו. כן. כן. אני אימא של רוני, קוראים לה חנה, נכון? נכון, אני, כן. אז חנה ואני היינו יחד בגנון. אצל חנה בגנון? לא, היא ואני היינו יחד, לא בגנון אפילו. כן. לא יודעת אם זה בקלט. כן, אנחנו מכירות מגיל 3. לה קראו חנה הבלונדינית ולי קראו חנה השתנית. אבל היא גם כן, הנכדה... ולאבא שלו קוראים שלום. שלום, נכון. ויש לו עוד 3 אחים. כן, ואחות. עולם קטן. רוני זה הבחור שלהם. כן, אני לא כל כך מכירה את הילדים, אבל את ההורים אני מכירה, אני מכירה אפילו את הסבתא של רוני. כן, יפה. האמא של חנה. האמא של חנה, יפה, היא גרה שם, מיטה. כן, כן. את רוצה לספר לנו עוד משהו? כי אנחנו כבר הגענו לנינים, ואני מרגישה שסיפרת באמת חיים שלמים ומאוד מלאים ומעניינים, אבל אם את רוצה לספר לנו עוד משהו ששכחת אולי, שחשוב לך להוסיף, חשוב שידעו, את רוצה לומר מסר לילדים, בבקשה, זה הזמן שלך. ש...
שהתחלתי לחיות יותר מאושרת, מסודרת, אחרי החתונה. זה האמת, כי היה בעל טוב, אבל גם רוב הזמן היה חולה. פעם לקחו את הבנות ואמרו שהוא יחיה עוד שלושה חודשים, והוא חי בדיוק עוד 10 שנים. והיה לו עם הלב שחולה ולא יכלו ללטח, זה היה מין מחלה כזו, אפילו לא ידעו את השמות אז. וזהו, ונפטר, ולא, זה לא עורקים סתומים, וזה היה עניין אחר. והיה לי בעל טוב, והוא תמיד אמר, אני ניצחתי את הגרמנים. שיכולתי אחרי כל זה מה שעברתי, להתחתן ולהקים משפחה, ילדים נורמלי. אז הוא אומר שאני ניצחתי את הגרמנים. נכון. מכל הסבל משהו. נכון מאוד, זה באמת נכון. ברוך השם, הוא הקים משפחה. יחד איתך, הוא ראה ילדים, כן, זכה לראות נכדים גם ולחתן. כן. זכות גדולה, נכון? מה? זכות גדולה. זכות גדולה. הוא אומר, הבת, הנכדה הגדולה נולדה ב-5 למאי, והוא אומר, במאי נולדה לי נכדה חדשה. ואני נולדתי מחדש, ב-50 במאי נכנסו האנגלים למחנה איפה שהוא היה ושחררו אותם. אז תמיד הוא היה אומר, אני נולדתי מחדש ונולדה לי נכדה. באותו יום. באותו זמן, שזה היה כן, אותו יום. ב-50 למאי הוא השתחרר מהמחנות, שהאנגלים נכנסו ושחררו אותם. זהו, את רוצה לומר עוד משהו? אני חושבת שזה כבר העיקר אמרנו. העיקר אמרנו. בסדר.